חזק וברוך. אנחנו לקראת ט"ו בשבט, שבוע הבא בדיוק, ועוד שבוע ביום שני בדיוק בעוד שבוע. אז נזכיר כמה הלכות שקשורות לפירות, איך רואים את החשיבות של פירות ארץ ישראל. פירות זה גם היין וזה גם הפירות של שיבת המינים. אנחנו על שיבת המינים מברכים ברכה מעין שלוש. העם קורא לזה ברכת על המחיה. אנחנו קוראים לזה ברכה מעין שלוש, כי יש כמו שלוש הברכות של ברכת המזון בקיצור. אבל יש הבדל. אם אדם אוכל, שותה את היין ואוכל את הפירות של ארץ ישראל, הוא משנה את הנוסח. הוא אומר על פרי גפנה. אם הוא שותה יין של, שבא מחוץ לארץ, הוא אומר על פרי הגפן, רק על פרי הגפן כללי. אבל אם הוא שותה יין של ארץ ישראל, אז הוא אומר על פרי גפנה. זאת אומרת, כדי להדגיש שמדובר בפירות של ארץ ישראל. יגיד אדם, אני אוכל שיבת המינים. נכון, אבל תיקח שיבת המינים שבאים דווקא מארץ ישראל. על היין אני בכלל לא צריך לדבר, כי היום היין של ארץ ישראל נחשב ליין הכי טוב שבעולם. אני לא יודע למה אנשים הולכים לקנות יין מחוץ לארץ. כמובן אני מדבר על יין כשר, ועל זה יין לא כשר אני לא מדבר. שאגב, אנשים לפעמים מביאים אלכוהול מחוץ לארץ, כי יש חובה, אם אדם טס לחוץ לארץ, הוא חייב לקנות בדיוטי פרי. אם הוא לא קונה בדיוטי פרי, אומרי לו, טסת? נסעת? איפה? איך לא קנית בדיוטי פרי? אני לא בטוח שהמחירים שם יותר זולים. מכל מקום, לפעמים אנשים מחזירים אלכוהול שהוא לא כשר, והם לא בודקים את הדבר הזה. אני לא מדבר על לא כשר, אני מדבר על כשר. אבל אם יש לך יין של ארץ ישראל, שהיום נחשב ליין המשובח שבעולם, הם מקבלים פרסים עד לשמיים. אז ברוך שהאדם יעשה כל המצוות על יין של ארץ ישראל. אני הלכתי בדרכו של מורי ורבי הרב מרדכי אליהו זצ"ל, ופעם בחופה הביאו לי יין מחוץ לארץ. אמרתי, אני לא יכול, תביאו לי יין מארץ ישראל. לא הבינו מה אני רוצה. אמרתי, תביאו לי בקבוק יין של ארץ ישראל. למה אתם מביאים לי יין של חוץ לארץ? חשבו שזה יותר מפואר. אם מביאים יין מחוץ לארץ, זה נחשב לי יותר, אני חושב, מאיטליה נדמה לי. אמרתי, לא, תביאו יין מארץ ישראל. אז אנחנו משנים את הברכה. אם אנחנו שותים יין של ארץ ישראל, זה על פרי גפנה. אם אנחנו משתמשים, לא יודע למה, אבל נגיד שמשתמשים ביין של חוץ לארץ, כשר. אנחנו על פרי הגפן, כלומר אנחנו נותנים חשיבות ליין ושיבת המינים של ארץ ישראל. לקראת ט"ו בשבט להתכונן לדבר הזה בעזרת השם.